This is why I always whisper. Vagabonds are passing by. I tend to keep myself away from their goodbyes. Tide will rise and fall along the bay, and I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. People come and go and walk away, but I am not going anywhere. I am not going anywhere. This is why I always whisper. I'm a river with a spell. To hear but not to listen, like to say but not to tell. This is why I always wonder. There's nothing new under the sun. I won't go anywhere, so give my love to everyone. Tide will rise and fall along the bay. מה אלון? מה שמוליק? זהו, נוסעים? שנה. לא יודע אם שנה, לא מתחייבים, נוסעים עד שנהנים, עד שנגמר התענוג, עד שנגמר הכיף. בסדר. תקבל להצטרף אליו. נוסעים וחוזרים, לא בגלל שצריך, בגלל שרוצים. אני אגיד לך אחת הסיבות שלא נחזור, כי משמעות אתם כאן בכל המדינות. שמענו על השתי תיקים הגדולים האלה שהבאת לו. התיקים זה רק תקופות. ועכשיו הוא יושב את זה על השולחן פה, אתה יודע? בסדר גמור. זה לגיטימי. אלון. תן לנו מילה. אני לא יודע מה, עצמי, מייל, אני חוזר, עם הכדורים, בלי הכדורים. כמה אתה בשירותים הראשונים? הכרטיס שלי אמור להיות 17 באוקטובר, תלוי בשולדי. נו. בגלל? אני אדע למשתחרר. בסדר, אין בעיה. אני מגיע לשולדי שהוא יבוא. נו. אני מחכה לשולדי, אתה רוצה שיבוא? אם הוא יבוא, אני רוצה לקחת כרטיס. יאללה, בסדר. לא, למה? מתי אתה מגיע? אם הוא נשאר, מתי אתה מגיע? אני? אני אשתחרר. מתי אתה משתחרר? אני, ארץ אברק. מותר לך בשבועיים נסיעה, לא? מה זה? מותר לך בשבועיים. כן. רגע, שנייה. חשיפה ממשיכת, כאילו. עשה אותו בחשיפה ממשיכת. היום דיברנו על אותו. אתה יודע מה אתה אומר? אני חוזר לחצי אם זכינו. למה זה משהו? תקשיב אחי, אנחנו חייבים לעלות אותך. למלא? עולה? מה? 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 מה
זה רב למשפחה, זה רב למשפחה. היום מרימים אותו 19. תפתי עיניים, נכון רגע. וואי, האמת, לא סדר. תפתי עיניים. תפתי עיניים. מגניב. תראה, כמו חתונה. טוב. די. איך היה רשת? איך היה רשת? יו בקשר. של הווידאו. טוס לשחקים, ילד. זה כזה ארוך, לא רוצה להיגמל. למה אמרת לדבר? איזה כל יושב שעה אני מקבל? זה לא יפה. לא, זה לא יפה. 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 אלון? אלון? Your attention to the flight attendant. They'll open up the exits for you. We have two forward door exits. Four opening exits.